שלום כולם, תודה שאתם מצטרפים אליי שוב, אני בועז פיילר, זאת התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי, ה-9 לאוגוסט 2015. היום אנחנו מוצאים את הירח במזל אריה, מזל מגניב, אשתי אריה. אני משוחד, אבל הירח במזל הזה הוא באמת מקום שאנחנו מוצאים בו המון לב, המון השתתפות בחיים, המון חיות באופן כללי, מקום של אסיס החיים. אבל זה יכול להיות גם מקום שבו אנחנו דורשים הרבה תשומת לב, מקום שבו האגו שלנו יותר רעב. אז תשימו לב לזה, אבל בסך הכל היום הזה יכול לעבוד ממש נהדר, והוא יום מצוין לעסקים. הזווית המשולשת, יותר נכון, נוצר בעצם משולש גדול בשמיים, בין הירח לבין סטון, שזה שבתאי כמובן, לבין זנב הדרקון. מה שבעצם יכול לתת לנו יום שבו הכל עובד כמו שאנחנו רוצים ואנחנו מרגישים שאנחנו באמת משאירים חתימה על החיים. מה שכן, בסוף היום הזה ככה, באחר הצהריים, ערב, אנחנו יכולים להרגיש כאילו קצת מהדברים שרצינו להספיק, לא הספקנו, אנחנו יכולים קצת להתבאס על עצמנו, אל תעשו את זה. עשו את הכי טוב שאתם יכולים, תשאירו לכם אנרגיה ותדעו שאי אפשר להספיק הכל ביום אחד, העבודה תמשיך מחר. מה שכן, אני מזכיר לכם שוב, אנחנו לקראת השיא של התהליך התקשורתי של השבוע. תיזהרו לא להוציא דברים מפרופורציות, תיזהרו עם המילים שאתם אומרים, יש להם השלכות ארוכות טווח עכשיו, ושימו לב, לא... שימו לב, כי המיתרים הרגשיים שלכם מאוד מאוד מעדדים עכשיו. אז שימו לב איך אתם מוציאים דברים החוצה. אמרתי ואני אגיד את זה גם מחר, אני מקווה שאתם תהיו פה, שיהיה לכם יום מופלא. אני בועז פיילר, להתראות.